סביבי פגשתי אישה בשם קולט מוסקת אבולקר, בעצם מומחית שפיתחה את שיטת ה-Awakening Imagery, הדימוי הער או טיול, לא יודע, משתמשים בזה בכל מיני טכניקות, והיא אמרה לי דבר כזה, If you want to change people, במבטא הצרפתי שלה, אתה צריך לקרוא להם. אם אתה תראה מיד אלימות, הם ייסגרו. הם ייסגרו עוד לפני שהם הבינו, היא דיברה על הלב שנסגר, הם ייסגרו עוד לפני מה שהם הבינו, ואתה לא יכול לשנות. אז מפה בא גם הדילי, איזה סוג של יופי, איזה סוג של פיתוי, ואחר כך זה מהדהד לך ויוצר אצלך אי נוחות. מחמאה שקיבלתי, שתי מחמאות שקיבלתי, אחת אחרי תל חי שהזכרת, ניגש אליי אברהם אופק ואמר לי, לקחת לי את המילים מהפה. עשיתי עבודה שלוש תערוכות, באיזה ערב מסוים, שכחתי מתי, בגלריית דביר, שלוש וגלריית הקיבוץ. תשוקה, נהי ורחמים. בחרתי במילה רחמים, כי זו מילה חמה. לא כל כך מדברים עליה בשפה, אתה יודע, השפה שלנו. אבל ניגע בעבודה שנקראת נהי, בדביר. כל הקיר לאורכו, 10 מטר רוחב, אני לא יודע כמה מטר גובה, מכוסה בבילון אדום עם איזה עומק, הוא כפול, בד כפול, עם כתובת בזהב, רקומה, והקפדתי שהיא תהיה רקומה. כשישנם כפלים ואתה בעצם לא רואה את הכתובת, ורק יוצא לך מדי פעם, וזה שיר אהבה בערבית, סרט אל חוב של אום קולטום. בחלל היו אבטיחים. כמה חודשים לאחר מכן עשתה סיגלית לנדאו עבודה עם אבטיחים, והקלה אותם, פתחה אותם. אצלי הם היו סגורים. המחמאה, שוב, הגדולה ביותר, הייתה שמישהי הסתכלה ואמרה, שמע, זה עוד מעט התפוצץ. זה לא התפוצץ. בערב המופע היה זמר פרסי, מוסלמי, נגן ניי, זה אמר לי איש פרסי שהיה מוכר לנו שם כל מיני דברים, אני יודע, עיתונים, שוקולדים וזה, כן, אבל זה, אמר לו, ניי זה ניי של, זה בכי, הוא אומר, כן, אבל זה בכי של הלב, איש פשוט, בכי של הלב. ביקשתי מהזמר הזה לנגן ללא הגברה ולשיר שירי געגועים בפרסית ללא הגברה. געגועים למשהו, שוב פעם, זה סגור, זה עולם שהוא סגור, הוא רק יכול להתגעגע. המצב הזה של געגוע הוא מצב שהוא סגור, הוא לא פתוח, הוא נוגע, לא נוגע, הוא מגעגע. והוא, אתה יודע, הורס אותך, זה כמו אצל הרבי נחמן מברסלב, הלב שנמצא בצד אחד של ההר, תתקנו אותי, זה לפני שנים, ועל ההר יש מעיין, והלב חייב לראות את המעיין כל הזמן, כי זה, הוא מתקיים על המבט הזה, על כשהוא רואה אותו, הוא חי, אם הוא לא יראה אותו, הוא ימות. מי צריך עבר? שאלתי את זה לפני שנה ויותר, מי צריך עבר? מי צריך? מה? מאיפה תתחיל עם העבר שלך? אתה רוצה שבתי הספר ילמדו איזה עבר? מוזיאונים שיתחילו, מאיזה עבר? מה זה עבר? ומשך שנים אני לומד לשיר ביידיש. ואני שר ביידיש, מלא חוכמה. וככל שאתה חופר, אתה רואה שזו תרבות עצומה שנמחקה אפילו במין שנאה. אבל לא רק נמחקה רק כי אנשים התביישו לדבר ביידיש ולא רצו להסתכל, רצו ליצור אדם חדש, גם נמחקה לפי חוק.
אני חושב שבאוניברסיטת בן גוריון שרתי ביידיש, אם מאחור היה איזה מין שלט כזה, העתק מהחוק שעובר בשנת 52 על איסור על להעלות הצגות ביידיש על במות ישראל, משהו כזה, המון המון אהבה. מנדלי מוכר ספרים, אני קראתי המון פעמים, שלום עליכם, זה חלק מהתרבות שלי. אני יליד הארץ, אני בן זקונים. ההורים שלי הגיעו ב-1924, עם כל הכבוד. אני שמעתי עברית בבית, לא שמעתי ערבית, חוץ מהסבא והסבתא, שלא הבנתי מה הם אומרים. Leit dein Kopf auf mein, auf meine, auf meine Knie. Gut also zu liegen. Kinder schlafen ein allein, Größe dürfen wiegen. Kinder haben Spielechlech, spielen wenn sie will. תשים לב, דיברתי על חמלה. כמה יופי זה ללכת ולתת שיר למבוגר שלא יכול לנוח, שלא יכול לישון. לילד אין צורך, הוא משתעשע והוא נרדם. אבל גבר צריך שנענה אותו, קצת את החמלה. לידיים קופו אפמי נקני, גוטה זוי צולי. Kinder schlafen ein allein, Größe darf den wiegen. Kinder haben Spielechlech, spielt, wenn sie will.